אז בואי נשמע עכשיו על התנועה הלאומית הגרמנית, כדוגמה למאבק לאומי. ראשית בואו נדבר על גרמניה לפני תהליך האיחוד, בתחילת המאה ה-19, היו בגרמניה כ-300 נסיכויות. לא הייתה מדינה שקראו לה גרמניה, כמו שאנחנו מכירים היום, אלא נסיכויות קטנות, שהמוצא של התושבים שלהם היה גרמני. בשנת 1806 נפוליאון כבש את מרבית הנסיכויות גרמניה, למעט החלק המזרחי של פרוסיה, ואיחד אותן לכ-40 מדינות גדולות יותר, תחת שלטון צרפת. הגרמנים התנגדו בחריפות לכיבוש הצרפתי, והחלו לפתח תודעה לאומית, שנשענה בעיקר על זרם הרומנטיקה שהזכרנו אותו מקודם, כאשר הגרמנים חקרו את העבר שלהם, והדגישו את המוצא המשותף ואת המאפיינים האתניים המשותפים להם, כגון שפה, היסטוריה ומנהגים. אז למאבק הגרמני היו שתי מטרות יעד. המטרה הראשונה הייתה קודם כל לסלק את השלטון הזר, והמטרה השנייה הייתה לאחד את כל חלקי גרמניה למדינה אחת ריבונית עצמאית. אז בואי נדבר על שלבי המאבק. שלבי המאבק. תחילת המאבק לאיחוד גרמניה התחיל ב-1848, באביב העמים. היה ניסיון ראשון לאחד את גרמניה מלמטה. הובילו אותו כוחות ליברליים בערים, הם כינסו פרלמנט בפרנקפורט, במטרה להביא לאיחוד גרמניה. הפרלמנט הציע את השלטון למלך פרוסיה, אבל הניסיון הזה נכשל. המלך דחה את ההצעה. בנוסף לכך, הכוחות הליברליים, הבורגנים המשכילים, לא הצליחו לגייס את ההמונים. אז ככה הם הבינו שהמאבק הלאומי צריך להיות מלמעלה. פה נכנס לתמונה ביסמרק, שהתמנה על ידי המלך הפרוסי לקנצלר, ראש ממשלה של פרוסיה. פרוסיה הייתה המדינה החזקה מבחינה צבאית וכלכלית מבין מדינות גרמניה. ביסמרק היה בן למעמד האצולה, פוליטיקאי, והוא זה שהוביל את תהליך האיחוד הלאומי הגרמני, באמצעות חיזוק הלאומיות. הוא שאף בעצם לאחד את מדינות גרמניה בכוח, בראשותה של פרוסיה. הוא האמין שרק גרמניה אחת ריבונית ומאוחדת יכולה להבטיח את העצמאות של הלאום הגרמני, ולהפוך את גרמניה למעצמה מובילה באירופה. את המאבק הלאומי הוא ינהל בכוח צבאי בלבד, מה שהוא אמר בדם וברזל.